אליאנדז עכשיו במרכז הרחבה, אם הוא מקבל את הכדור מטרידובסקי, לא מקבל את הכדור מטרידובסקי, כאשר גם בהכנת... הנה עכשיו הזדמנות, הנה הנה, בוא נשאר, הזדמנות! אג'ידה! אג'ידה קולט את הכדור. אלי קנאנה עכשיו, לאמג'ד סולימאן, מאבד את הכדור. תעמוד, תעמוד! עכשיו הזדמנות לנס ציונה. תעמוד באמצע! אופק שלוש, אחד ושלוש! הכדור לאליאלבז לתדלה. תדלה מחפש שחקן פנוי, תדלה בועט, גד עמוס. עדיפה מצוינת. על הג'אפר עכשיו, על הג'אפר, על הג'אפר, מגביע את הכדור, על הג'אפר, הזדמנות שער! 1-0, נס ציונה, ווליד דרוויש, כדור נהדר של על הג'אפר, ווליד דרוויש מגיע, מניח את הראש, מכניע את גד עמוס. דווקא... נאוף בזיע עם דקות מצוינות, הנה בוזורגי עכשיו יקבל את הכדור, מחפש את אנס דבור, מגיע לאנס דבור, עכשיו יש עוד שחקנים במרכז הרחבה, הנה הכדור עולה, אג'ידה יוצא, וואו, וואו, איזו התעופפות, איזה מפגש, איזה מפגש באוויר. וואו, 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 כן, וזה... אלון, אלון, זה אוסטין, אלון, ושאוסטין יוצא... אלון, שאוסטין יוצא זה כמו טנק, הוא גם נפגע, שאוסטין יוצא זה טנק שפוגע בך. אוסטין אג'ידה, עוד מעט יפנה במקומו הבאי, אז אמרתי קצרו. הוא לא יכול לשחק, אתם רואים אותו, עדיין שוכב על הארץ, ועוד מעט עומר, השוער המחליף שלי, ליגה א', ייכנס לשער. הנה האמבולנס עכשיו. שיפנה את אוסטין אג'ידה, ותקשיבו חברים, עד שלא יגיע אמבולנס אחר, אי אפשר לחדש את המשחק. אז השחקנים ירדו, כפי שאתם רואים, השחקנים עכשיו במרכז השדה עושים חימום, זה ייקח עוד כמה דקות, אי אפשר לחדש את המשחק בלי אמבולנס. מפנים את אוסטין אג'ידה ומחכים לאמבולנס שיגיע, ואז יוכלו לחדש את המשחק. כרטיס אדום! זה אדום! זה דור שני! כרטיס צהוב! זה לא יפה בכלל! וכרטיס אדום! כרטיס אדום לבני לדרי! וזהו! זהו! זהו! נס ציונה עם ניצחון חוץ ענק, אורי גוטמן עם חיבוקים, נשיקות, חוזרים הביתה עם ניצחון ענק, והכי נצרת במשבר, באמת במשבר עמוק, משבר חריף, אי אפשר לדעת מה יחליט מאיר חמד, אבל אכזבה קשה מהכי נצרת.